למרבית הציבור הישראלי, היציאה מלבנון הייתה הנחת רווחה, הורים לחיילים שלחמו שם, שקיבלו שוב את שנת הלילה הרגועה שלהם. אבל יש מי שבעבורם יום הנסיגה הוא טראומה, שינוי קיצוני באורח החיים, כך למשל חיילי צדל שבין לילה איבדו מעמד וחוות, תושבים שבשבילם הייתה הגדר מקור פרנסה, וקציני צהל ש... מה קורה, אורי? אני עולה לטפון עם קבוצת טיילים, ואני חשבתי לפגוש את אליל. שוב פעם? לצדל שלו? קשה לי, אני מרגישה שאני רוצה לתת לזה עוד הזדמנות. את זוכרת איך זה נגמר בפעם הקודמת? את זוכרת איך ההורים הגיבו? איך הילדים שלך מסתכלים על זה? אל תלכי עם הרגש, תלכי עם ההיגיון. נכון, את צודקת, אבל לא יודעת, הלב אומר לי משהו אחר. אבל יש כאן היגיון, נכון? תחשבי בהיגיון. חבר'ה, אתם תמשיכו לאכול, אני הולך לתאם את הביקור בגדר הגבול. נתראה בעוד חצי שעה בלובי, אוקיי? האמת, גם אני. שננסה שוב. אני באמת מתחיל להתייאש מהבית. עבר כבר כל כך הרבה זמן. Yeah, girl.